טוב, ערב טוב נשים יקרות, ברוכות הבאות. ונתחיל מזה שבעזרת השם יגיע משיח צדקנו במהרה בימינו אמן, שיגיע מבשר אליהו, הנביא אליהו, תשבי אליהו בלי דמרה ונמשיך דוד אליהו ומזכור לטוב. אמן. אני רוצה לומר לכם בשעה טובה נשים יקרות, אנחנו מתחילים חומש שמות השבוע, שזה מאוד חשוב, השישה שבועות הקרובים, ואני הולכת לדבר עליהם. אנחנו מתחילים חומש שמות. דרך אגב, נתתי כמה וכמה הרצאות על פרשת שמות. אם אתם רוצות להסתכל עליהם, תיכנסו לתורה.com, ואתם תראו כמה וכמה הרצאות. נכנסנו דרך הפרדס לפרשת שמות. מאוד מעניין, היום אני אגע בזה בהקשר לתומר דבורה. אז אני אגע בפרשת שמות, אבל בזה קשור לתומר דבורה. אני מזכירה לכם תומר דבורה של רבי משה קורדובר, זכותו תגן עלינו. אני רוצה לומר לכם שביום ראשון, כלומר מוצאי שבת, זה ההילולה של הבבא סאלי, רבי יעקב, אבו חצרה, זכותו תגן עלינו. אני רוצה להזכיר לכם להדליק נר בעזרת השם, הילול נשמת, לבקש בעזרת השם בקשות עבור כל עם ישראל, בעזרת השם, זכותו תגן עלינו. כן, מוצאי שבת זה הערב, ויום ראשון זה הערב של הילולה. אפשר להדליק מוצאי שבת? לא משנה עד איזה שעה. מה? מוצאי שבת? כן, את יכולה להדליק מוצאי שבת. אפילו גם בלילה. גם אמרת, גם למחרת בבוקר. זה עדיין חף, זה חף בטבת. שבת מברכים השבת? לא, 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 עוד לא, מה פתאום? לא, רק שבת הבאה זה שבת מברכים. כי ראש חודש זה, ערב ראש חודש זה יום שלישי, 24. בסדר? זה לא עכשיו, זה בעוד שבועיים. עוד שבועיים זה ערב ראש חודש שבת. יש לנו עוד שבועיים, בעזרת השם שיבוא לנו לטובה. טוב, נשים יקרות, בואו נתחיל. אני רוצה לומר לכם, אנחנו פותחים את הפרשה, את חומש שמות במשפט הזה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב, איש וביתו באו. נשים יקרות, קודם כל השאלה הראשונה שעולה כשאנחנו מסתכלים על המשפט הזה, וזה מאוד חשוב, למה כתוב הבאים מצרימה? בלשון הווה, תסתכלו, הווה, הרי צריך להיות באו מצרימה, שבלשון עבר הם ירדו למצרים, אנחנו קוראים את מה שכבר היה, נכון? למה כתוב הבאים מצרימה? זה שאלה אחת. אני רוצה להראות לכם, ואני אדבר עוד מעט על מה זה ואלה שמות, אבל אני אשאיר את זה בינתיים ככה. תסתכלו נשים יקרות, אני לוקחת את המשפט הזה ואני מחלקת אותו לשלושה חלקים, את אותו משפט. ואני אבקש מכם לשים לב, אני הולכת לסופי תיבות שכל משפט ומשפט. כתוב, ואלה שמות בני ישראל הבאים. אם אני הולכת לסופי תיבות של כל מילה, מה אני מקבלת? תגידו לי אתם, מה אני מקבלת פה? תהילים, תהילים, תסתכלו. אני רוצה שתרשמו את זה, תראו. אני הולכת לבני ישראל הבאים מצרימה, בני ישראל הבאים מצרימה, מה אני מקבלת? מם, ה', למד ויוד, מילה, ברית מילה. אני הולכת, תראו זה באותו משפט, למשפט השלישי, מצרימה את יעקב איש וביתו, אני לוקחת את הסופי תיבות נשים יקרות, מה אני מקבלת? כן, זה בסדר, חילקתי בכוונה לשלוש פעמים, כי אני לא רוצה לכתוב לכם אחד על השני, גולי, לא תראו את זה. תסתכלו, איך זה משולב אחד בשני. כן, היא פה. תראו איך זה משולב. מצרים העת יעקב איש וביתו, מה אתם מקבלים פה? לא. תשובה. תשובה. נשים יקרות. שבוע הבא. תשימו לב. מילה ותשובה. תסתכלו. בעצם מה אנחנו לומדים? מה נותן לנו כאן? מה סבבה? תסתכלו, זו תשובה. אני רוצה להראות לכם מה בעצם רצה להגיד לנו המקרא. המקרא רצה להגיד לנו שמי שמתעסק בשש פרשיות האלה, שמתחילות את חומש שמות, זאת אומרת שמות וירא בו בשלח יתרו במשפטים, כל מי שקורא אותם ויושב ומכניס את עצמו בתוך מה שכתוב, עושה תשובה על פגם הברית. תקשיבו טוב על פגם הברית. אתם יודעים מה זה פגם הברית? זה מוציא זרע לבטלה. אני רוצה לומר לכם, מה זה מוציא זרע לבטלה? שעושה את שמות את כל השש פרשיות, אבל יותר מזה, רגע, מה זה מוציא זרע לבטלה? ראשי תיבות מים, זין, למד, לוקח לעצמו את המזל. תסתכלו. אני מראה לכם מהכתוב, תסתכלו. למה אני נותנת את זה? כי הרי כל המהות של תומר דבורה זה ללכת בדרכיו. מה אומר לנו הקדוש ברוך הוא? כל מי שרוצה לעשות תשובה, שיקרא את התהילים. מההתחלה ועד הסוף, נשים יקרות, אנחנו קוראות כל הזמן תהילים. וגם עכשיו סיימנו ספר שלם.
מי שרוצה לעשות תשובה שיקרא תהילים. תשימו לב מה כתוב כאן. כתוב במסכת עבודה זרה פרק ה', כתוב ככה. בטי, אני אראה לכם, לא פרק ה', סליחה, דף ה', כתוב, מוציא זרע לבטלה, זה מזל, ראשי תיבות מזל, מוציא זרע לבטלה, ראשי תיבות של זה, זה מזל, למה זה מזל? עוד שנייה נדבר על זה, עוד שנייה, זה לוקח את המזל של אותו אדם, מי שמוציא את הזרע שלו לבטלה, תדעו לכם, מה זה זה? למה גבר מכניס, לוקח את הזרע ובעצם מזריע בתוך אישה? ולמה לא הפוך? למה שהיא לא אישה תזריע בתוך גבר? תיקח את הביצית, תזריע בתוך הגבר. למה? רגע, נשים. נשים יקרות. תקשיבו טוב, נשים יקרות. נשים יקרות. תקשיבו טוב, הגבר מזריע... זה כמו שיש לאדם פיקדון מאוד חשוב, יש לו פיקדון טוב, נגיד יעלומים מאוד מאוד חשובים, והוא מחפש את זה, אז מי עושים את זה? לשמור את זה, שידע שידאג לזה טוב. אצל מי הוא ימצא את זה? אצל השותף שלו הכי קרוב, שהוא מרגיש שהוא חצי שני שלו. ככה זה הגבר, הגבר נלקח ממנו הצלע, הקבר לקחו ממנו את הצלע, ולכן הוא מחזר אחרי האישה. למה? הוא חייב להחזיר את החלק שחסר לו. אז הוא חייב לך, אנחנו היום הפכנו קצת היוצרות, היום בדורות שלנו. אבל תדעו לכם, הגבר צריך את האישה, כי זה החצי שני שחסר לו. זה החלק שחסר לו הצלע, והוא מחפש, הוא מחזר להחזיר לעצמו את הצלע. רגע, למה, היא אמרה דבר נכון, שואלים למה בעצם הגבר יותר קל לו להתפתות לנשים, שאלה מאוד יפה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, ולאישה יותר קשה להתפתות. למה? כי הגבר נברא מהאדמה. תיקחו את האדמה, תטפטפו מים, תראו איזה מהר זה סופג את המים. תיקחו את הצלע, קחו צלע, תטפטפו מים, תראו, זה לא סופג את המים. הגבר נברא מהאדמה, לכן קל לו להיספג. ומרבה נשים, מרבה כשפים נשים יקרות. הלכה למעשה אומרת הגמרא, מרבה נשים, מרבה כשפים שלא נדע. גבר צריך בגיל 18 עד 20 אמורים להתחתן. היה זמן בירושלים שכשלא התחתנו, כשהיה הרשש רבי שלום שרבי בתקופה שלו ובתקופה של גדליה חיון, רבי גדליה חיון, כשהיו אז בבית אל, היו הראשים של בית אל, נשים יקרות, אז הוציאו כרוז בירושלים, שכל גבר שלא נשוי, והוא מעל גיל 20, לא יכול להישאר בירושלים. תבינו, עד כדי כך זה חמור. גבר נחשב שלא נשוי כמעט. כן, כי הוא חי עם אשתו. כי האישה, היא שומרת את הפיקדון. תשימו לב, אנחנו מקבלות מהגבר. האישה שומרת על הפיקדון. הגבר יש לו מצווה על פריה ורבייה, והאישה לא מצווה על פרי עבריה, אבל מה, תשימו לב שהאישה רוצה להיות בהיריון. זאת האישה שמחפשת ורוצה, ואם אישה מסכנה היא לא יכולה להיכנס להיריון, איזה צער היא עוברת, למרות שהציווי עצמו הוא לגבר. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, בואו נעבור בחזרה, בואו נחזור בחזרה למסכת עבודה זרה, סוף דף ד' ותחילת דף ה'. כתוב ככה, דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, לא דוד ראוי לאותו מעשה ולא ישראל ראויים לאותו מעשה. לא דוד ראוי לאותו מעשה, דכתיב, וליבי חלל בקרבי, ולא ישראל ראויים לאותו מעשה, דכתיב, מי ייתן והיה לבבם זה להם ליראה אותי כל הימים. אלא, למה עשו? זאת אומרת, לא היה ראוי דוד המלך שיפול בחטא עם בת שבע, ולא היו ראויים בני ישראל ליפול בחטא של העגל. אז שואל המדרש, אז למה זה קרה? אם הם לא היו ראויים, אז הוא אומר ככה, לומר לך שאם חטא יחיד אומרים לו לך אצל דוד, ואם חטאו ציבור אומרים להם לך אצל בני ישראל שחטאו בעגל. זאת אומרת, נשים יקרות, מה שמנסים להגיד כאן, אומר המדרש שבעצם אם חטא אדם יחיד אומרים לו תלך, וחטא במה? גם הברית הוא חטא מאוד גדול, אין בעצם כפרה עליו, גם, רק המיטה יכולה לכפר עליו. תדעו לכם, גם הברית הוא חטא מאוד מאוד גדול. למה? לגבר בזירונים שיש לו, זה הכל מתחיל מהמוח, יש לו בעצם את הקוד הגנטי של כל הזרעים, של כל הילודים שלו לדורי דורות, וכך הוא מעביר אותם. אברהם אבינו היה לו את כל בני ישראל בתוך המוח, בתוך מה שיש לו כאן, בתוך הקודקוד, היה לו את כל בני ישראל שעתידים לצאת ממנו.
הוא העביר את כל את כולם ליצחק. יצחק העביר ליעקב, ויעקב העביר את זה, חילק את זה ל-12 שבטים, 12 צדיקים. שאתם מבינים ממש מתוך במחשבה, בתוך הראש של הגבר, בתוך הזרע שיוצא ממנו, יש לו את כל התולדות שלו לעתיד לבוא. זאת אומרת שהוא שופך זרע לבטלה, הוא בעצם מאבד את התולדות שלו. אז תסתכלו, למה אני אומרת לכם, תראו, במדרש תנחומה... יש גם של הברית רק אם הוא שופך זרע לבטלה? כן. אם חס וחלילה הוא שוכב עם אגויה? זה בכלל, אז הוא כמו כלב. הוא מקבל את החלק שלה לעולם הבא. היא סוחפת אותו איתו, הוא גמר, יש לו קרת מעם ישראל. נשים יקרות, תקשיבו. כותב ככה, בשעה שבא אדם לשמש עם אשתו, שתבין... שרק תבינו את החומרה שלה, תראו מה קורה כשאדם משמש משתו, אישה חזרה מהמקווה, ברוך השם, ספרה שבעה נקיים, הלכה למקווה חזרה. אומר על זה מדרש תנחומה, פרשת פיקודי, כתוב ככה, בשעה שבא אדם לשמש עם אשתו, רומז הקדוש ברוך הוא למלאך הממונה על ההיריון ושמו לילה. המלאך הממונה על ההיריון נקרא לילה. והקדוש ברוך הוא אומר לו, דע שזו הלילה נוצר אדם מזרע פלוני. תבינו כמה זה חשוב, תבינו מה קורה בעולם הרוחני, בזמן שאנחנו חושבים שזה כלום, שזה כאילו אקט פיזי וזה נגמר, זה לא אקט פיזי, זה אקט רוחני. אדם יכול להוריד נשמה מהיכל הכי גבוה למעלה. זה הכל תלוי בכוונות של שני הבני הזוג, בכוונות הרוחניות שלהם. אתם מבינים, זה לא האקט הפיזי, זה הכוונה הרוחנית. תדעו לכם, כשהאקט הפיזי אפשר ליהנות ממנו שנייה וזה נגמר, אבל את האקט הרוחני עצמו זה לעולמי עולמים, כי זה כל התולדות שיצאו מאותו אדם. אז תראו, הוא קורא למלאך לילה ואומר לו ככה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, דע שזו הלילה נוצר אדם מזרע פלוני, דע לך וישמר בזו הטיפה, תראו, הוא מזהיר את המלאך, ותול אותה בכפך, את הטיפה של הזרע, הוא זרה אותה בגורן ל-365 חלקים, זאת אומרת ליצור את הגידים, 365 חלקים של גידים, והוא עושה כן, מיד נוטל הטיפה בידו ומביאה לפני מי שאמר והיה העולם. זאת הטיפה, זאת אומרת, זה כבר החלק של הרוח שצריך לרדת למטה לאותו זוג, תקשיבו, ואומר לפניו, עשיתי ככל אשר ציוויתני, וטיפה זו, מה תהיה נגזר עליה? מה אתה גוזר עליה? הוא שואל את הקדוש ברוך הוא. מיד הקדוש ברוך הוא גוזר על הטיפה מה יהיה בסופה, אם זכר, אם נקבה, אם חלש או גיבור, אם עני, אם עשיר, אם קצר או ארוך, אם מכוער או נאה, אם עבה או דק, אם... טוב, חוזר, כפי שאמרתי לכם, מדרש תנחומה, פרשת פיקודי. אותו מלאך שנקרא לילה בא לפני הקדוש ברוך הוא כשבכף ידו יש את טיפת הזרע שעכשיו צריך להזריע בין הגבר והאישה שם. והוא אומר לו, בטיפה הזו מה תהיה נגזר עליה? מיד הקדוש ברוך הוא גוזר על הטיפה מה יהיה בסופה, אם זכר, אם נקבה, אם חלש או גיבור, אם עני, אם עשיר, אם קצר או ארוך, אם מכוער, אם נאה, אם עבה או דק, אם בזוי או גס, וכן גוזר כל קורותיו, כל האיסורים שהוא יעבור בעולם הזה, נשים יקרות. אבל אם צדיק, אם רשע לו, את זה הוא לא מחליט, זה הבן אדם, כי זה חופש הבחירה. נכון. זה חופש הבחירה, זאת אומרת צדיק ורשע זה ביד שלנו. נכון. אנחנו יכולים ממש לשנות את מה שקורה לנו בעולם הזה, מה שנכתב אנחנו יכולים לשנות. למה ישראל מעל המזל, תלוי במעשים שלנו, בבחירות שלנו. אלא הדבר ההוא נותנו בידו של אדם בלבד, שנאמר, ראה נתתי לפניך היום את החיים. זה חשוב, תמה, ראה, נתתי לפניך היום את החיים, את הטוב ואת המוות, את הרע. זאת אומרת, אדם בוחר לבחור בטוב או לבחור ברע. בוחר בטוב, בוחר חיים. בוחר ברע, בוחר מיטה. תדעו לכם, הרי אתם זוכרים שאלכסנדר מוקדון שאל את זקני נגבה. הוא שאל אותם 10 שאלות, מתוכם 2 שממש רלוונטיות כרגע לזה. שאל אותם, כיצד אדם יחיה את עצמו? אמרו לו, אדם שיחיה את עצמו ימית את עצמו.
אז, אז מה זה ימית את עצמו? זאת אומרת, ימית את היצר הרע שלו, ואז הוא מחיה את עצמו לעולם הבא, כי אז העולם הזה הוא זמני. אז יש לו חיים לעולם הנצחיים, הוא זוכה בגן עדן עליון. שאל אותה, מה יעשה אדם וימית את עצמו? אמרו לו, יחיה את עצמו. תראו איך שזה נשמע מוזמן, נכון? לא? תרשמו לכם, זה מאוד יפה. מה יעשה אדם ויחיה את עצמו? אמרו לו, ימית את עצמו. מה יעשה אדם וימית את עצמו? אמרו לו, יחיה את עצמו. למה? יחיה את היצר, שיהנה מהתענוגות של העולם הזה. לא יראה בעיניים רק העולם הזה. את עולם הרגע. אתם תראו שיש אנשים שאומרים, אבל מה, אני חי פה, אני רוצה ליהנות ממה שיש לי עכשיו. ולא חושב לרגע, כי זה היצר הרע. שבהתחלה נכנס בתור אדם בישן לתוך הבית שלו. אבל אחרי שהוא כבר נכנס הוא מרגיש טוב, הוא כבר יושב טוב בתוך הגוף. ואותו אדם כבר הוא עבד של היצר הרע, הוא כבר לא חופשי. רק אדם שנשארה לו זכות הבחירה, שיכול לבחור בין טוב לרע, זה אדם חופשי באמת. אבל אדם שכבר הוא עבד ליצרים של עצמו, הוא עבד ליצר הרע. הוא כבר לא חופשי יותר. הוא כבר במסלול שלו, בשביל לצאת משם הוא צריך הרבה כוחות נפש, בכדי להוציא אותו צריך לרדת למקום שהוא נמצא בשביל להרים אותו משם. מבחינה נפשית, הבן אדם צריך להבין את המקום שאותו אדם נמצא בשביל לעזור לו לצאת ולהרים אותו למקום יותר גבוה. זה לא פשוט נשים יקרות, זה עבודה מאוד קשה. אז בואו אנחנו נמשיך ונראה מה אומר על זה מדרש תנחומה. כתוב ככה, מיד רומז הקדוש ברוך הוא למלאך ממונה על הרוחות ואומר לו, הבא לי רוח פלוני שהוא בגן עדן ששמו פלוני ותוארו כך וכך. לטיפת הזרע, תקשיבו, מכניסים עכשיו את הנשמה שצריכה להיכנס לשם. אז הוא אומר לו, הבא לי רוח פלוני שהוא בגן עדן ששמו פלוני ותוארו כך וכך. הוא מתאר אותו. אז זאת אומרת שאנחנו בעצם נראים כמו שאנחנו נראים פה. כי אנחנו, תקשיבו נשים יקרות, ככה זה כתוב לפי הפרדס בקבלה. יש לנו גוף אתרי, כלומר שהנשמה נמצאת מחוץ לגוף, שהיא לבושה בגוף אתרי, זה גוף רוחני, זה לא הגוף הגשמי הזה. אנחנו כאילו שלושה חלקים מחוברים באחד. יש נשמה, ואנחנו נדבר על זה עוד בתומר דבורה לעומק. יש נשמה שהיא נכנסת, שיש בה, היא מורכבת מנפש, שהיא מורכבת מיסודות טובים, ונפש שמורכבת מיסודות שליליים. עכשיו, זאת שמורכבת מיסודות טובים מולבשת בתוך זאת שמורכבת מיסודות שליליים, זה האדם בליעל נקרא. ועכשיו כך אומר על זה ברבי חיים ויטל, ועכשיו את זאת מכניסים בתוך הגוף. אתם רואים? אנחנו ככה אנחנו בנויים. זה הקליפה. אבל יש לנו בעצם גוף שהוא אתרי, שהוא רוחני, שהוא נראה כמו הצורה של הגוף שלנו. לכן כשאנחנו חולמים, אנשים שמתו, אנחנו רואים אותם כמו שהם נראו בחיים. לכן האדם הראשון כשראה את כל הדורות שעתידים להיות, הוא ראה אותם כמו הוא ראה אותנו כמו שאנחנו. כי זה גוף, זה נקרא גוף אתרי, אתרי הכוונה לגוף רוחני, שמתלבש מסביב לנשמה. נשים יקרות, לכן אנחנו רואים אותם כמו שהם. אז בואו תסתכלו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תביט אותה נשמה. ואז הוא, איפה זה? לפי שכל הרוחות שעתידים לברות, כולן הן נבראות מיום שברא העולם עד שיקלה כל העולם. כל הנשמות, כי כל הנשמות היו באדם הראשון של הגברים, וכל הנשמות של הנשים בחווה. כל הנשמות. הם מזומנים בבני אדם, דכתיב מה שהיה כבר נקרא שמו. מיד הולך המלאך ומביא את הרוח לפני הקדוש ברוך הוא. וכשהרוח באה, מיד קורעת ומשתחווה. זה, כל אחד מאיתנו, נשים, תבינו שזה כל אחת מאיתנו כאן, וכל אחד מאיתנו. אתם מבינים? ככה אנחנו עברנו את אותו תהליך. לפני שירדנו פה למטה, אנחנו פשוט לא זוכרים את זה. לפני שירדנו למטה. אנחנו כבר עמדנו לפני הקדוש ברוך הוא. בטח, וקראנו לפני הקדוש, תקשיבו טוב. כשהרוח באה מיד קורעת ומשתחווה לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אותה שעה אומר הקדוש ברוך הוא לרוח, היכנסי בטיפה זו שביד פלוני. אתם זוכרים במסכת אבות שמכריחים בעל כורחך אתה בא לעולם הזה. פתח הרוח פי ואומר לפניו, ריבונו של עולם, די לי העולם שהייתי דר מיום שבראת אני, למה רצונך להכניסני בטיפה זו שרוחה? תקסימו לה, כל אחת מאיתנו אמרה את זה. למה אתה רוצה להכניס אותי בחזרה לטיפה הסרוכה הזאת שאני קדושה וטהורה? כי פה עכשיו בגן עדן עליון אנחנו קדושים וטהורים, ואני גזורה מגזרת כבודך, אני מקבלת את כל האור, כל המזון הרוחני ישר מהקדוש ברוך הוא. מיד אומר הקדוש ברוך הוא לנשמה, עולם שאני מכניסך בו יפה יהיה לך ממה שהיית דרה בו, ובשעה שיצרתיך לא יצרתיך אלא לטיפה זו,
כלומר את נוצרת, זה הייעוד שלך, רק בשביל להיכנס לטיפה הזאת. מיד מכניסו הקדוש ברוך הוא לשם בעל כורחו. הנשמה לא רוצה לעזוב את המקום הזה. הנשמה שהמדור שלה הוא כאן, הוא בקטר, הוא כאן נמצא. בקטר שלנו זה החלק של המוח, הנשמה כולה טובה, כולה רוצה את הקדוש ברוך הוא. אמרתי לכם, אתם זוכרים, בבעל התניה קראנו בליקוטי אמרים, ואמרתי לכם שזה כמו עיר, ששניים רבים על מי ישלוט בעיר הזאת, זה, יש לנו כאן את הנשמה שרוצה כולה לקדוש ברוך הוא, ויש את הנפש הבהמתית שרוצה את כל התענוגות של העולם הזה. ותדעו לכם, בלעדיה לא היינו חיים. אם לא היה לנו את הנפש הבהמתית, לא היינו אוכלים, לא היינו שותים, לא היינו מתרבים, לא היינו עושים שום דבר מחיי העולם הזה. אבל סליחה, אומרים שאני שמעתי שאישה, היא באה מרצונה לעזור לבעל, זה לא בעל כורחה. כן, כן, אישה מגיעה מרצונה לעזור, כי החצי השני של הבעל, כשמגיעה טיפה, תדעו לכם, היא מורכבת מזכר ונקבה, אם אדם זוכה, הוא זוכה ממש לחצי השני האמיתי שלו בעולם הזה. זה תלוי במעשים של הגבר. אתם מקשיבים טוב במעשים של הגבר, כי האישה היא החצי השני שלו. זאת אומרת, אם הוא זכה ממש, זה שני חצאים של שלם. זה ממש שני חצאים של שלם. אם הוא זוכה, אז תדעו לכם, כולנו בטיפה הזאת שירדה, כולנו נמצאים כלולים בה. גם הזכר וגם הנקבה, היא מתחלקת לשניים, הוא נולד במקום אחד, היא נולד, ואז הקדוש ברוך הוא מחבר אותם, הוא מזווג זיווגים, היא יכולה להיות, היא מגיעה לגבר, והזיווג שלו נמצא, הוא נמצא בארצות הברית והיא באפריקה, הוא ידאג שהם ייפגשו, זה זכות, הוא ידאג שהם ייפגשו, מצד אחד של העולם, מצד השני של העולם. תקשיבו, מיד מכניסו הקדוש ברוך הוא לשם בעל כורחו, ואחר כך חוזר המלאך ומכניס הרוח לתוך מעי אמו, מכניס את זה בחזרה למעי אמו, לוקח את הטיפה ומכניס למעי של אמו, ומזמנים לו שני מלאכים ושומרים אותו שלא יצא משם ושלא ייפול. זאת אומרת שהיא לא תעשה הפלה, שלא יהיה נפל. ומכניסים אותו שם נר דלוק על ראשו, וכתוב, זה שאמר הכתוב, מיתנני כרחי קדם כי מי אלוקי ישמרני, בהילו נרו עליי ראשי. זאת אומרת, זה מאיוב, זאת אומרת שיש נר מעל הראש של אותו עובר, הוא מביט ורואה מסוף העולם ועד סופו, הוא רואה מתחילת העולם ועד, תראו לכם איזה ראייה, זה אי אפשר לקלוט את זה אפילו במושגים שלנו, אנחנו חושבים, המוח שלנו לא יכול לקלוט כזה דבר, מסוף העולם, עד סוף העולם הוא רואה, נוטלו המלאך, תקשיבו, זה ממש חשוב, תקשיבו, נוטלו המלאך משם ומוליכו לגן עדן, הוא מראה לו הצדיקים יושבים בכבוד ועטרותיהם בראשם, הוא מוליך אותו לגן עדן שיראה, ואומר המלאך לאותו הרוח, תדע לך מי הם אלו, אומר לו הרוח, לא אדוני, חוזר המלאך ואומר לו, הללו שאתה רואה נוצרו בתחילה כמותך, בתוך מאי אימן ויצאו לעולם ושמרו התורה והמצוות, לפיכך זכו ונזדמנו לטובה זו שאתה רואה, דע לך שסופך לצאת לעולם, זאת אומרת אם תתנהג כמוהם, תבוא לעולם הזה, תשמור תורה ומצוות, ותעשה ואהבת לך כמוך, תגיע לגן עדן עליון. ואם תזכה ותשמור התורה של הקדוש ברוך הוא, תזכה לכך ולישיבה של אלו. ואם לאו, דעו שתזכה למקום אחר. בערב הוא לוקח את אותה נשמה, מוליכו לגיהינום, ומראה לו שם את הרשעים שמלאכי חבלה מכים אותן, במקלות של אש וקוראים וי וי, ואינם מרחמים עליהם. הם צועקים, אבל אין רחמים, כי מי אלה מלאכי חבלה? מלאכי חבלה שאותו אדם יצר לעצמו. לבריאות, תדעו לכם נשים יקרות, הקדוש ברוך הוא ממנו לא מגיעות הרעות, רק טובות, ככה כותב במדרש במגילת איכה נשים יקרות, זאת אומרת שמלאכי חבלה, איסורים שיש לנו זה מהעוונות שלנו, אנחנו לא יכולים להאשים אף אחד, כל מה שבא עלינו זה מה שיצרנו בעולם הזה, כל המלאכים של צד שמאל, הם מחכים לנו, אתם תראו, אנחנו נלמד תומר תבורה, אתם תראו איך הם באים לקדוש ברוך הוא, מבקשים לפרנס אותם. יצרנו חס וחלילה לבריאות, מלאך לא טוב, הוא עולה למעלה, מבקש בקדוש ברוך הוא פרנסה. אילולי הרחמים של הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, אילולי הרחמים של הקדוש ברוך הוא, המלאך היה בא ונוטל את נשמתנו, ומענה אותנו, כי אנחנו יצרנו אותו. אבל הקדוש ברוך הוא זן אותו ומחכה. הקדוש ברוך הוא זן אותו ומחכה שנחזור בתשובה, תתארו לכם איזה ערך אפיים הקדוש ברוך הוא, גם הסבלנות, לנו אין סבלנות, אנחנו כבר עושים לנו משהו לא טוב, אנחנו כבר ישר זהו,
אנחנו, אין לנו סבלנות, ישר להגיד, אולי מישהו בטעות, אולי זה נחכה עוד קצת, אולי, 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 אולי. הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים איזה אורך רוח וסבלנות? אתם יודעים, אני רוצה להגיד לכם, תחשבו כמה כואב לקדוש ברוך הוא. כשלנו, הילדים שלנו נמצאים בכאב, נשים יקרות, כמה כואב לנו? אנחנו לא ישנים ולא יכולים לאכול, ולא יכולים, רק כל המחשבה היא סביב זה. תארו לכם, הקדוש ברוך הוא, שכולנו הילדים שלו, איזה כאב יש לו כשאנחנו לא עושים מה שהוא רוצה? איזה צער יש לקדוש ברוך הוא מאיתנו? כמה אנחנו מצערים אותו, אנחנו אפילו לא יודעים, כן, למה? אנחנו רוצים את הנוחיות שלנו בעולם הזה. קשה לנו להיפרד מהנוחיות. אבל אם היינו מבינים שאנחנו בלאו הכי זמנים, אנחנו רק בפרוסדור הזה באנו לתיקון, תסתכלו, מה זה תינוק? תסתכלו, מה זה תינוק? תינוק, תינוק, זה תיקון. תיקון, תיקון בעולם, זה אותיות תיקון, זה תינוק. תסתכלו, מה זה תינוק? הוא בא לעשות תיקון, איזה תיקון? של עבירות שבן אדם לחברו. נשים יקרות, אנחנו נפגשות, והגענו לעוד גלגול וכבר נפגשנו. ואנחנו לא סתם, זה לא מקרה, אלא אנחנו באנו לתקן בן אדם לחברו. באנו לתיקון כאן. אמרת לכם, אין מקרה, מקרה זה רק מהשם, רק כמה שם. אז באנו לת... מה, אנחנו לא רוצים לתקן את זה? בטח אנחנו... מישהו רוצה עוד פעם לחוות את העולם הזה, נשאר בגן עדן. נהנה מהמתמים של גן עדן. נהנה מכל התורה, מזיב של השכינה. אז נשים, אתם יודעים מדי, אדם רואה את השכינה, הרי כתוב, לא יראה לי אדם בחי. אומר הקדוש ברוך הוא, בחומש דברים, לא יראה לי אדם בחי. זאת אומרת שהאדם חי לא יכול לראות את השכינה. מתי רואים את השכינה? לפני המוות. גם רשע וגם צדיק. אני אתן לכם עוד, זה, עוד מעט מאגרה את זה. גם רשע וגם צדיק. העיניים שלהם נפתחות ככה גדול, הם רואים את השכינה. ממש היא באה, ואז איזה חרטה יש. אז מבינים שזה, וואו, מה עשינו? כל ההבלי העולם הזה שרדפנו אחריהם, אם זה היה כסף, ואם זה כל הדברים התפלים שאנחנו חושבים שיש בהם ממש. אבל בעצם הכל אנחנו משאירים כאן, נשים יקרות. אז אנחנו מבינים שהכל היה הבל, אבל אם תראו מה הטיפה הזאת של הזרע עוברת. עד שנוטעים אותה בפנים. אז אני רוצה להמשיך ולומר לכם, ואומר לו עוד אותו מלאך לאותו רוח, תדע מי הן אלו, ואומר לו, הוא אומר לו, אתה יודע מי אלו? הוא אומר לו, לא אדוני. ואומר לו המלאך, אלו הנשרפים נוצרו כמותך ויצאו לעולם ולא שמרו התורה וחוקותיו של הקדוש ברוך הוא. לכך באו לחרפה זו שאתה רואה, ואתה דע לך שסופך לצאת לעולם בבית צדיק ואל תהי רשע. זה ממש משביעים את הנשמה, ממש לפני שהיא יורדת לעולם הזה, שתהיה צדיקה ולא רשעה. עד כדי כך, העניין שאנחנו לא זוכרים, אנחנו אפילו לא חושבים על זה. ותזכה ותחיה לעולם הבא. ומניין שהוא כן שנאמר, כי בן הייתי לאבי רך ויחיד לפני אמי ויורן ויאמר לי, יתמח דבריי לבך, שמור מצוותיי וחיה. נשים יקרות, אני רוצה, אני אפסיק כאן בחלק הזה, אני רוצה להסביר לכם נשים יקרות. קרמלה? את איתנו? אני כאן, כן. אה, טוב. נשים יקרות, שימו לב. לא, לא, הנה, הנה, הנה. נשים יקרות, אני רוצה להסביר לכם. תראו, תקשיבו, בעת המיטה, אז הוא, למה זה חשוב? שאני רוצה להסביר לכם פשוט, למה כל כך חשוב ללמוד את תומר דבורה? למה תיקון המידות הוא כל כך חשוב? מה זה ללכת בדרכה? הרי אמרתי לכם כבר, שללכת בדרכה, דיברנו על זה שיעור שעבר, יש לזה שלושה דרגות. כלומר, זה ממש בשלבים, יש יראת שמיים, אהבת השם, ואחר כך דבקות בקדוש ברוך הוא, ודרך זה מגיעים לצלם אלוקים. שזה הטופ של הפירמידה, זה בקצה הפירמידה. אבל בכדי להגיע לזה, הכל מתחיל מתיקון המידות. הכל מתיקון המידות. תורידי את הווליום, את בעלה מדבר. הכל מתחיל מתיקון המידות, נשים יקרות. למה מתיקון המידות? מאחר ואדם לא יכול להכיר טובה לקדוש ברוך הוא בכלל לאף אחד, אם הוא אין בו מידת הענווה. זה השורש של תיקון המידות. מה זאת אומרת? אני אתן לכם דוגמה. צדיק אי אפשר להחזיר בתשובה. תשאלו אותי על מה את מדברת. מה זה צדיק אי אפשר? צדיק, למה יהיה צדיק אי אפשר? אני רוצה להגיד. צדיק אמיתי תמיד חושב שיש לו מינוס. צדיק אמיתי תמיד אומר יש לי מה לתקן. צדיק אמיתי לא חושב שהוא צדיק. אולי בחיים לא יגיד על עצמו שהוא צדיק. צדיק אמיתי, בחיים לא תשמעו אותו אומר על זה שצדיק, הוא תמיד יגיד קטונתי מכל חסדים כמו יעקב אבינו. שהיה לו כל כך הרבה זכויות ואמר עוד הקדוש ברוך הוא קטונתי מכל חסדים, אני בכלל לא יודע אם יש לי זכויות. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא יודעת,
משה רבינו בכבודו ועצמו ראיה ממנה, זאת אומרת הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע אם יש לי מספיק מצוות, אבל תיתן לי ממתנת חינם, מהאיכל הזה של מתנת חינם, עד כדי כך זה ענווה, זה מידת הענווה. רק מי שיש בו מידת הענווה יכול להיות כלי קיבול של הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת? כלי גם לחוכמה של הקדוש ברוך הוא. הרי מה זה כלי קיבול? זה לחוכמה האמיתית בעולם האמת של הקדוש ברוך הוא. רוצה את ההבל של השקר שנמצא סביבנו, שזה מאוד קשה. אז תסתכלו, בעת המיטה, אז הוא יום הדין החזק מאוד, כשאדם ממש בשעה של מיטה, כמו שכתוב, יום השם הגדול, מר צורח שם גיבור, והנשמה קודם אותו היא ברגליים. כלומר, מתחילה לעלות מלמטה למעלה. למה? כי הרגליים זה מלכות. הסירה, זה 10 ספירות, הרגליים זה המלכות. אז כתוב ככה, קודם אותו היא ברגליים, הוא צריכה לעלות לגרון בבית הבליעה, ואז מוכרח לראות השכינה, בין צדיק בין רשע, גם צדיק וגם רשע רואה את השכינה. כולם הבנים של הקדוש ברוך הוא, כי בשעה שאדם חי הוא לא יכול לראות אותה, אבל ברגע שהוא נפטר, אז יש לו זכות לראות אותה. רק ברשע השכינה מסתלקת תכף, הוא רואה אותה והיא מסתלקת, ואז מצער אותו המלאך המוות מאוד, ויוצאת נשמתו כפטורי בפי הוושת, כלומר יוצאת ביסורים הנשמה. אבל בצדיק אין השכינה מסתלקת ממנו עד שמוליכתו למקומו, היא ממש מלווה אותו, ונשמתו יוצאה בנשיקה, ושלושת אבות יוצאים לקראתו, והם נגד 3 מלאכים המבקרים מעשיו, וכמו המבקרים מעשיו. כתוב 7 דינים עוברים על האדם, והן 1 תכף קודם מיטתו באים 3 מלאכים. זה דרך אגב, זה ספר של הגרה, אבן שלמה, איגרת הגרה. כתוב כך, 3 מלאכים, 1 חושב כל הרגעים שהיה בעולם, לוקח, רק כתוב דין וחשבון, אז זה מחשב לו את כל הרגעים, ממש עושה חשבון, מלאך אחד, תדעו לכם, ממש עושים לנו את החשבון הזה, שהיה בעולם ונוטל חשבונו מה עשה בהם, לא סתם, כי אם יש דין, אז בשביל מה זה חשבון? תקשיבו, נעשה החשבון, באותו רגע שאדם ממש מת, והשני חושב העבירות שעשה, את כל העבירות, הוא מביא את כל המעשים שלו, את כל המעשים הלא טובים. והשלישי שלימד אותו תורה בבטן אמו, אותו מלאך שלימד אותו את התורה בבטן אמו, ועכשיו בא לראות אם הם שלמים איתו, אם הוא למד, אם הוא עשה משהו עם עצמו בעולם הזה. למה? כי בעולם האמת אין רחמים, זה עולם של אמת, זה דין אמת. לכן כשיגיע משיח, יהיה פה הלכה לפי בית שמי. זאת אומרת, הלכה לפי דין, ולא לפי חסד. כי אז כבר אין יצר הרע. בעולם האמת גם שם אין יצר הרע. זאת אומרת שכל הדין הוא אמת. אנחנו לא נגיד, אבל תוותרו לנו. כאילו נעגל את הקצוות. אין עיגול קצוות. הכל פורסים לנו בדיוק כמו שזה, אלוהים ישמור. הכל ערום לגמרי. בלי כל הפוליטיקה שאנחנו מכסים דברים וסולחים. אנחנו סולחים לעצמנו מהר. אתם יודעים מה מצחיק? תסתכלו. אנחנו, כשאנחנו חושבים על עצמנו, אנחנו סולחים על עצמנו. עשינו משהו לא טוב. ויתרנו, אנחנו סלחנו לעצמנו. אם מי שיעשה משהו לא טוב, אנחנו לא נסלח לו כל כך מהר. אבל לעצמנו אישית, אנחנו שוכחים מהר. באמת, אם תסתכלו, זה נכון. נכון מאוד. אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, זה באמת בעיה. אבל עכשיו שאנחנו יודעים, אנחנו נקפיד על מה שאנחנו עושים. אנחנו נשים לב מה אנחנו מוציאים מהפה. אנחנו נשים לב לתיקון המידות שלנו. לא נתעצל בעשיית המצוות. אנחנו נדבר עוד על זה, על היסודות של הנפש הטובה ועל היסודות של הנפש הלא טובה. אנחנו נדבר על החלקים האלה, אבל זה בעזרת השם בשערי קדושה של רבי חיים ויטל. אבל בואו נמשיך. אנחנו רואים שהמלאך השלישי שלימד אותו תורה בודק עכשיו מה הוא קיבל מהתורה. אז ברוך השם, נשים יקרות, יש לנו תורה, ברוך השם. נכון שיש לנו הרבה מה ללמוד, זה כמו ים גדול, אבל ברוך השם אנחנו לומדות מכל הפרדס. זאת אומרת שאנחנו לא לומדות רק את הפשט, אנחנו גם לומדות את הדרש, אנחנו לומדות את הרמז, שזה גימטריות וספי תיבות וראשי תיבות והכל, ואנחנו גם לומדות את הסוד. אז ברוך השם, כי אתם יודעים, שואלים כל נשמה מה היא למדה בתורה. ולמה אמרתי לכם, אתם זוכרים שכדאי ללמוד חוק לישראל? כל גבר, אפילו אם הוא לא, אפילו אם אין לו זמן לשיעור תורה, נגיד שאין לו זמן לשיעור, הוא לא בדיוק מתלהב ללכת, שיקח לו חוק תורה, חוק לישראל, חוק לישראל, ויפתח אותו, כי שמה מחולק, כל פרשה מחולקת ל7 ימים, כל פרשה של השבוע,
וכמה דפים לכל יום, והוא יכול לקרוא לפני שהוא הולך לישון, יש שם גם את הפשט, גם את הדרש, גם מוסר, גם את הזוהר הקדוש, הכל יש, זאת אומרת שהוא מחס, אפילו אם הוא לא מבין, זה לא חשוב. זה של חולים. לא, באמת, אפילו שאם הוא לא מבין. זה לא יודעת מה למדת עליך. אז אני רוצה להגיד לכם שאפילו אם הוא לא מבין שיקרא. למה? כי הנשמה כן, בגלל שהיא תמצא, כשהיא מגיעה לעולם האמת, עוזרים לה להבין הכל. עוזרים לה להבין. אני למשל, אני לא מצליחה לזכור את כל מה. אבל הנשמה כן. הנשמה כן. כי בטח, כי הנשמה לא מוגבלת, היא כרגע מוגבלת בגוף. אבל כשהיא יוצאת החוצה היא לא מוגבלת. נשים יקרות. חשב בראש או בגוף? יום אחד, לפחות יש די רפאז. תדעו לכם, כתוב ככה, שני הוא אחר המיטה, כשמוליכין אותו לקבר מכריזין לפניו, ואי לפלוני דמרית במלכה. זאת אומרת, אדם שהוא לא עשה מעשים טובים ולא חזר לבורו, אנחנו לא רואים את זה, אנחנו מלווים אותו, אנחנו מלווים אותו לקבר, נכון? אנחנו מלווים אותו, אנחנו לא יודעים מה הולך בעולם רוחני. מלאכים עומדים שם וצועקים, ואי לפלוני שמרד במלך מלכי המלכים, אלוהים ישמור. עכשיו כתוב שהמעשים שלו יורדים לקבר ראשונים. המעשים הטובים והלאות, לפני שמכניסים את הגופה שלו לתוך הקבר. אחר כך מורידים את הגופה של האדם לקבר. מיד כשמכסים אותו, מגיע מלאך, מחבר בחזרה את הנשמה ואת הגוף, ובינתיים יש שני מלאכים שחופרים בור עמוק לבפנים, שיוכל לעמוד זקוף. הלילה לא נשאר. אני רק רוצה להגיד לכם, נשים יקרות, כשיודעים, כשאדם... זה רק נגיעה במה שאנחנו הולכים, נשים יקרות, אבל אנחנו עכשיו נתקן את זה, אנחנו לומדים, אנחנו נלמד ממש איך לתקן את זה. תמשיכי, היה צדיק אחד שהכל זה מתחיל חיבות הקבר הרגע שמרביצים. כן, נשים יקרות, תדעו לכם, בנות תקשיבו, מעמידים אותו בכדי שאפשר יהיה להניש אותו. קודם כל צריך להוריד מעליו את הקליפה שיש לו בעקבות האדם הראשון. מרחיבים הכל, הוא עומד זקוף שהוא יכול ככה לעמוד ישר זקוף. למה שבעה ימים אנחנו מתאבלים עליו? כי אנחנו משתתפים איתו בצער שלו בחיבות הקבר. הוא מקבל חיבות הקבר, הוא מקבל מכות נמרצות, מתפרקות בכל החלקים של הגוף, והמלאך לוקח ומחבר, מתפרק לו בתוך הקבר, והמלאך מחבר אותו ועוד הפעם הקבר. אבל תקשיבו, נשים יקרות, רגע, אנחנו תורים מזה, אנחנו לומדים שיעורי תורה. כן, אנחנו לומדים, כן, אבל רגע, עוד לא יגע, רגע, אני רגע, תביאו לי להמשיך, בנות, אני אתן לכם, אני אסביר, תביאו לי להסביר הכל, אני לא אסיים היום, תביאו לי להסביר לכם, רק התחלנו. לא צריך לפחד, צריך לדעת. לא, בעזרת השם. תקשיבו, נשים יקרות, זה תורה. עם הגוף מחברים אותה ביחד, בטח, נשמה בפנים, מחברים אותה ביחד. נשים יקרות, אתם זוכרים, בנות, אני יכולה לקבל את תשומת לבכן בבקשה? חשוב. כתוב בשיר השירים, לסוסתי ברכבי פרעה דמיתיך רעייתי. אתם זוכרים? אני רוצה להזכיר לכם מה זה אומר, למה דימה הקדוש ברוך הוא לסוסתי ברכבי פרעה דמיתיך רעייתי, למה הוא דימה את הנשמה? אני רוצה להסביר לכם למה. תסתכלו, אנחנו יודעים שביציאת מצרים, זה חלק בפרשות, על שש הפרשות אני עוד רגע אדבר עליהן, אבל אנחנו זוכרים ביציאת מצרים שהסוסים עם הרוכבים נהנשו, שניהם טבעו ביחד, נכון? אז נשאלת השאלה, למה הסוסים בעצם קיבלו עונש? הם סך הכל בהמות, הם לא מבינים כלום, הרוכב מכה בהם והם רצים. מה, הם יפסיקו לרוץ? הם רצים, מה שהרוכב עושה להם זה מה שהם עושים, הרוכב הוא בן אדם מעליהם, למה גם הסוס צריך לטבוע ולמות? אז נשים יקרות, למד, הנמשל של זה, זה הגוף והנשמה. וכששניהם עולים למעלה לקדוש ברוך הוא, אז אומר להם הקדוש ברוך הוא, אומר, שואל את הנשמה, טוב, למה עשית רע בעולם הזה? למה לא הלכת? למה לא בחר בחיים? למה לא בחר בטוב? אומרת הנשמה, ריבונו של עולם, אני לא אשמה, זה לא אני.
זה הכל הוא, זה הכל הגוף. הוא הכריח אותי, הוא רצה את זה, והוא רצה את זה, ואני ניסיתי שם מהמקום שאני יושבת להגיד לו, לא, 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 אל תתאבק בהבלי העולם הזה, תחשב על העולם הבא. לא עזר לי, אני לא אשמה הקדוש ברוך הוא. אז אומר הקדוש ברוך הוא לגוף, הגוף, למה עשית את זה? הוא אומר, תראה, ריבונו של עולם, תסתכל עליי, תראה אותי, אתה רואה אותי זז, יש בי איזה תועלת, הוא אומר, הרי תסתכל איך שהנשמה יצא ממני, כלום, יש לי את כל האיברים והכל, אבל אני לא יכול לעמוד, אני לא יכול לדבר, אני לא יכול לראות, רק בגלל הנשמה היא הייתה בתוך הגוף, יכולתי לעשות את מה שעשיתי. מה עושה הקדוש ברוך הוא? לוקח ומחבר אותם ביחד. מחבר אותם ומעניש את שניהם ביחד. לכן הסוס, כששאל אותו הקדוש ברוך הוא, כששאל את הסוס, למה רדפת אחרי בניי? ראית את כל מה שעשיתי במצרים, אז איך רדפת אחרי בניי? אומר לסוס, ריבונו של עולם, אני לא השם, הרוכב ישב עליי והיכה בי, מה אני מבין? הוא מכה בי, אני בורח מהמכות, הוא אומר, אני בורח מהשוט, אז רדפתי אחרי בניך. אומר הקדוש ברוך הוא לרוכב, למה רדפת אחרי בניי? ראית 10 מכות במצרים. אומר לו הרוכב, אני לא השם, הסוס רץ ואני יושב מעליו, אז אני איתו. הקדוש ברוך הוא חיבר את שניהם והעניש אותם. אז נשים יקרות, אתם יודעים, יש לזה משל מאוד יפה. יש משל על מלך שהיה לו פרדס גן עדן. לא היה קיים כזה דבר. התפוזים בפרדס היו כאלה גדולים, הנה, כמו הנברשת הזאת. היו, מה זה גדולים? כמו הנורה הזאת, מה זה גדולים? ומה שהיה בפרדס? הוא אמר, מה אני אעשה? אם אני אשים שומר, בריא בגופו, הוא יגנוב לי את כל זה, הוא לא יוכל לעמוד בפיתוי. אמר לעצמו, מה, אני אקח לי שני שומרים, אחד פיסח ואחד עיוור. ככה, אני אקח שני שומרים, אומר לעצמו, פיסח, אין לו רגליים, הוא לא יכול ללכת, ואחד עיוור, לא רואה. אז הוא אומר ככה, ככה, זה העיוור לא יראה, הפיסח אפילו מורה לא יכול להגיע לשום פרי, אני אשים את שניהם לשמור לי. טוב, ישב העיוור ומריח ואומר, וואו, גן עדן, מה אני אעשה? אתם יודעים שמריחים משהו טוב, כל המיצי עיכול מתחילים לעבוד. אומר לו, מה אני אעשה? אני מריח, אני מת לאכול, אבל אני לא יכול. יושב, מסתכל ככה, הפיסח זה שאין לו רגליים, אומר, וואו, אם היית רואה מה שאני רואה, אתם יודעים, העיניים אוכלות קודם. הוא אומר, אם היית רואה, אבל אני לא יכול להגיע. והם שניהם לבד את החפרדס, הכל סגור, אבל אני לא יכול להגיע, אבל אם היית רק רואה מה שאני רואה. אתם יודעים, אומרים שעיוור אף פעם לא שבע, למה? כי קודם אוכלים עם העין. מאחר והוא לא רואה, הוא לא יכול להיות שבע. אז העין אוכלת ראשונה. חשבו, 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 בסוף אמרו, אתה יודע מה הוא אומר לעיוור? אני אשים אותך לכתפיים שלי, ואתה תתחיל לקחת את התפוזים, ואנחנו נשב ונאכל. שמו אותו לכתפיים וישבו ועשו להם פיסט, ממש חגיגה. אכלו ונהנו, וככה עבר חודש שלם, והמלך אחרי חודש בא לראות את הפרדס. הוא מסתכל, וואו, מי נכנס? מי אכל לי את התפוזים האלה? מי נגע בזה? הוא לא מאמין. לא עכשיו. הוא לא מאמין. אז הוא אומר לעצמו, איך זה יכול להיות? שמתי פיסח ושמתי עיוור לשמור על הפרדס שלי. טוב, הוא שואל את הפיסח, תאמר לי, אתה ראית מישהו נכנס? הוא אומר, תאמין לי, אני לא יודע, אולי כשישנתי מישהו נכנס? לא ראיתי אף אחד נכנס לתוך הפרדס. שואל את העיוור, העיוור אומר לו, אני יכול לראות, אני יכול לראות מה קורה, אני גם לא יכול להתקרב כי אני לא רואה איפה אני הולך, אז אני בטח לא יודע. חשב המלך, חשב, אמר להם, טוב, תעמוד, אמר לעיוור, ושם את הפיסח על העיוור. ככה הוא אומר, ככה אני אעניש אתכם עכשיו. בדיוק חיבר את הגוף ואת הנשמה ביחד, ואמר, עכשיו זה יהיה העונש שלכם. זה הנמשל של הגוף והנשמה, נשים יקרות. כשהנשמה מגיעה, מחברים אותה, את הגוף והנשמה, והיא סובלת מחיבוט הקבר. קודם כל, מנערים אותה מאוד חזק. למה? לכל אחד ואחד מאיתנו יש קליפה, קליפה זאת אומרת, כתוצאה מהחטא של האדם הראשון. קליפת המיטה, שהאדם הראשון חטא, כל הנשמות קיבלו את הקליפה הזאת. גם צדיקים, כולם קיבלו אותה. העניין הוא שצדיק, אין לו חטאים, אין לו עוד קליפות עליו, אז ניעור קטן, הקליפה הזאת יורדת ממנו. אתם מבינים? אבל רשע, אין ניעור קטן, הוא מתפרק ועוד לא יורדת, כי יש עוד הרבה קליפות, כי הקליפות הן בדיוק כמו שיש מעל יהלום, יש עליו לכלוך וחייבים לנקות וללטש וללטש, ככה חייבים לנקות את הנשמה עד שתחזור בחזרה למקום שלה תחת כיסא הכבוד. זאת אומרת שזו עבודה מאוד גדולה, אבל אנחנו נשים יקרות, יש לנו זכות למנוע את זה.
אנחנו יכולים מלכתחילה להקדים תרופה למכה, בזה שנבחר בטוב, נבחר בחיים אמת, בזה שאנחנו בבחירות שלנו, בזה שאנחנו נלמד באמת איך לתקן את המידות, כי הכל מתחיל ממידות. אדם שאין לו מידות טובות, אין לו תורה. כי כל התורה הולכת לצד השני, לסיטרא אחרא. היא ניזונה מהקדושה. איזה קדושה של אנשים שחוטאים ולומדים תורה ועושים מצוות. כל המצוות האלה, כשאדם חוטא, הולכים לצד הלא נכון. לכן חשוב מאוד, לפני שעושים מצווה, לפני שלומדים תורה, להגיד, הרי אני מזמנת, או לשם יחוד קדושה בריחו, על מנת שזה תדעו שמה שאנחנו עושים, כי אנחנו לא יודעים באמת מה עשינו קודם. אולי פגענו במישהו, אולי עשינו משהו קטן שהוא לא היה, אנחנו לא שמנו לב. אבל מתי אנחנו כן דנים את עצמנו שאנחנו לבד בשקט בלילה? נשים יקרות, הכי חשוב זה התבודדות שלנו עם הקדוש ברוך הוא ותפילה דאורייתא. לא מהסידור, תפילה ממש דאורייתא. זאת אומרת לשבת להתבודד עם הקדוש ברוך הוא ולהציק לו, לדבר איתו, להגיד לו ריבונו של עולם, תאהב אותנו, תעזור לנו לתקן את המידות שלנו, תביא את המשיח בעזרת השם, בלי חבלים קשים של משיח, אלא הכל יהיה ברחמים. תעזור לילדים שאנחנו נחזור בתשובה, תעזור לנו לחזור בתשובה, שנהיה צנועות, שנשים כיסוי ראש, שנעשה כל מה שאתה רוצה בשמחה, לא בקושי. כי מה קורה? יש לנו קושי עם זה, שגם הבן זוג שלנו יסכים עם זה, שגם הוא יעזור לנו לעשות את זה, שגם הוא יחזור בתשובה. אנחנו צריכים להתפלל עלינו ועל כל עם ישראל בעזרת השם. אבל השנייה הזאת של התבודדות, תדעו לכם, מונעת גזרות משמיים. כי גם אם יש גזרות, כשאנחנו, עם ישראל, מתפללים לקדוש ברוך הוא, התפילה דאורייתא, ממש מכל הלב, שלא מוסת את, לא מוסת את המחשבה שלנו לכיוונים אחרים, אלא ממש אנחנו מרוכזים בקדוש ברוך הוא, הוא עוזב את כל מה שיש לו ופונה אלינו. וממש חייב להקשיב לנו. אז אנחנו בעצם מצילים את כל העולם מגזרות. תדעו לכם, לכן אתם תראו שבהרבה ישיבות סביב השעון לומדים תורה. ממש תורה סביב השעון ולא מפסיקים. למה? לא לתת לקדוש ברוך הוא להתעסק בגזרות, אלא שיתעסק בנו ויהיה סביבנו, נשים יקרות. אני רוצה לומר לכם עכשיו, בואו נמשיך ונחזור לחומש שמות. אני רוצה להראות לכם, זאת אומרת שמי שקורא תהילים עושה תשובה על פגם הברית. הבנתם כמה זה חשוב טיפת הזרע הזאת? חס וחלילה, כי מי שמוציא זרע לבטלה בעצם פוגם במזל שלו, נשים יקרות. עכשיו תסתכלו, תדעו לכם שקריאת תהילים כולה, אפילו כתוב בתהילים פרק ו' כתוב ככה בתהילים פרק לבריאות, בפרק ו' כתוב ככה: מי ימלא גבורות השם, מי ימלא גבורות השם ישמיע כל תהילתו. פרק קו"ו פסוק ב: נשים יקרות, רבי צבי אלימלך מדינה וזכותו תגן עלינו, בעל אידרא דפירקה ובעל בני יששכר, מעולה, כאילו ספרים באמת מעולים. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, מי ימלא לגבורות השם ישמיע כל תהילתו. מפה הוא לומד שכל מי שקורא את כל ספר התהילים מההתחלה ועד הסוף בלי להוציא, בלי לדבר אף מילה, אלא מתרכז במה שהוא קורא, בעצם קוטש, ימלא, הכוונה היא לקטוש, קטישה, קוטש את כל הגבורות, את כל הדינים. גבורות זה דינים, זה שם השם אלוקים של, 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 של הדינים. קוטש את כל הדינים מעליו מי שקורא את כל ספר התהילים. ישמיע כל תהילתו, נשים יקרות. זאת אומרת שמי שקורא את כל ספר התהילים מאלף עד תף, עם כוונה, נשים יקרות, לא מפסיק לשום דבר, רק קורא את הכל, גם כשקוראים בקבוצה, גם ביום אחד, כן, או אפשר גם בשבוע, את יכולה לחלק לעצמך, אבל העיקר שבזמן שאת קוראת, את מרוכזת רק בתהילים, בעצם קוטש ושובר את כל הדינים מעליו. אני רוצה להגיד לכם, התהילים בעבר, תדעו לכם שהתהילים בזמן של הראשונים היו רק קמ"ז פרקים, נשים יקרות, קמ"ז פרקים, 147 פרקים. אחר כך הייתה חלוקה שונה שהעבירו את זה לקנ"ן פרקים, 150 פרקים. היום זה 150 פרקים. אתם תראו שהרמב"ם מתייחס תמיד לקמ"ז פרקים, לחלוקה הראשונה של התהילים. אני רוצה לשאול אתכם, אתם יכולות להעלות רעיון למה קמ"ז? את תגידי, את יודעת. למה קמ"ז? מי מהאבות שלנו חי 147 שנים?
אברהם אבינו חי 175, יצחק 180, ויעקב אבינו 147 שנים. אנחנו נדבר על זה למה הוא חי רק 147. כשאנחנו ניכנס לתוך תומר דבורה, אני אראה לכם איך הקדוש ברוך הוא מדקדק איתנו על ממש, עד קצה חוט השערה ממש. תסתכלו נשים יקרות. הוא התלונן לפרעה, ובגלל זה השם הוריד לו. יש שם פסוק שאתם זוכרים שפרעה מדבר איתו, אז הוא שואל אותו כמה שני ימי חייך, ואז הוא עונה לו שני ימי חיי רעים וקשים, כך הוא מדבר ואומר לו שהיו רעים וקשים ולא הגיעו לשני ימי חיי אבותיי. אבל אני רוצה להסביר לכם, אז תשאלי אותי, השאלה הטובה היא, אז למה הוא כלל בכל התיבות, כלומר כל מספר המילים בתוך הפסוקים האלה, הם בדיוק 33, אז 180 פחות 33, 147, אבל למה הוא כלל 8 מילים של פרעה, שפרעה אמר, ויאמר פרעה, ואז הוא שואל אותו כמה יש שני ימי חייך, למה הוא הכליל את מה שפרעה שאל אותו? כי הוא התלונן. למה הוא כלל? הוא התלונן זה לצח הקדוש ברוך הוא רק את המילים שלו של התלונה. למה את פרעה, את מה שפרעה שאל אותו? הרי יש שם 8 תיבות של פרעה, שהוא שהשאלה של פרעה עצמו. נשים יקרות, תראו מה זה מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא אמר, פרעה לא היה שואל את יעקב אבינו, כמה ישני ימי חייך, אילולא ראה שהוא נראה זקן, ויש לו, היה לו צער, רואים אליו שהיה לו צער והוא זקן. הוא אמר ליעקב אבינו, תקשיב, תראו מה זה מידה כנגד מידה. אמר לו ליעקב אבינו, מאחר ואתה גרמת לעצמך לראות ככה זקן, ולראות בצער, גרמת לעצמך, שלא האמנת, שלא זכרת, שכל דוד רחמן על איתיו התביד, שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא לטובה הוא עושה, תראו אותנו, יש לנו צער, אפילו שאנחנו יודעים שבסופו של דבר זה לטובה, כאילו אנחנו לומדים את זה, אז אנחנו בתודעה יודעים, אבל בין התודעה, בין לעשות את זה, שזה אנחנו ממש נקבל את זה, ונשמח ונרקוד במקום להיות בעצם, אנחנו, העיניים שלנו, אנחנו בצער, אנחנו בדאגה, העיניים שלנו יורדות למטה, הפנים שלנו נראות נפולות, אנחנו נראים כאילו השערות צומחות עוד לבן, עוד לבן מתחבר לנו, נשים יקרות. לא, זה נכון, זה המציאות. אני רוצה להראות לכם. אומר הקדוש ברוך הוא, הרי אתם יודעים מה היה חלק מהתיקון של יעקב אבינו, היה רבי עקיבא. למה רבי עקיבא הוא זה שאמר כל דוד רחמן על איתיו אביד? מאחר ורבי עקיבא תיקן את זה ש22 שנה ליעקב אבינו לא הופיעה שכינה מעליו, כי הוא היה בצער בגלל יוסף. היה צריך לפתוח בקדוש ברוך הוא. מאוד קל להגיד את זה, כאילו קשה מאוד להיות בנעליים, אבל תתארו לכם מה זה מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא אמר, בעצם העצב שלך גרמת שאתה תראה זקן יותר, בעקבות זה שאל אותך פרעה, לכן גם 8 המילים ששואל פרעה, 8 התיבות נחשבים לו בהורדת שנים. זה נקרא דין אמת. אתם מבינים? בלי פוליטיקה אי אפשר להגיד, אין שום תירוץ. אי אפשר, כי למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, זאת האמת, ואתה יודע שזאת האמת. זאת אומרת שהאמונה שלנו צריכה להיות מלווה עם האמת. חד משמעית, מה זה ביטחון אמיתי? הרי מה זה ביטחון בקדוש ברוך הוא אמיתי? ביטחון אמיתי בקדוש ברוך הוא זה בשעת צרה. כשאדם עומד בשעת צרה, לדוגמה אם זה בפרנסה, או בעל בוגד, או בעיות עם ילדים, שעת צרה, זה המבחן האמיתי של ביטחון בקדוש ברוך הוא. אדם שרץ לעשות חס וחלילה דברים לא טובים ולחפש פתרונות אחרים, סימן שאין לו. זה היה ביטחון מזויף, שהביטחון היה מהפה החוצה ולא באמת מהלב. בשעת צרה אדם צריך לדבוק חזק בקדוש ברוך הוא, ולדעת שכל הבעיה הזאת הגיעה לו מהקדוש ברוך הוא, שהוא זה שהפעיל את זה, זה הוא שהביא את זה, ויש לצרה הזאת שעה, זמן, שנייה, יום, שנה, ויש לה בדיוק כמה זמן היא תישאר ואחר כך היא תצא משם, בדיוק, יש ממש מוכן. ואם האדם מקבל על עצמו באהבה ואומר לקדוש ברוך הוא תודה רבה גם על הצרה הזאת, קודם כל תמיד תודה רבה, קודם כל להודות לקדוש ברוך הוא, אז תדעו לכם נשים יקרות שהוא מרכך מעליו את הדינים, הוא קוטש אותם וממש ימלל, ממולל אותם את הדינים. ממש, אנחנו לא מבינים את זה, כי אנחנו בעולם של גשמיות, אז קשה לנו להבין את זה, אבל תדעו לכם, אנחנו משפיעים, יש התערות הדלתתא, יש התערות הדיללה. זאת אומרת, אם אנחנו מתעוררים בעולם הזה, אנחנו משפיעים על עולם האמת. הכל שם מושפע מאיתנו. אנחנו, כל מה שאנחנו עושים פה משפיע בעולם האמת. כל מה ש... ממש, תרתי משמע. והכי חשוב, זה מה שאנחנו מוציאים מהפה.
ממש, הפה הכי חשוב זה ממש לא, להיות, לא לדבר. כמה שפחות, רק מה שצריך לדבר. ממש לשתוק. לא שיחות טלפון סרק, כי שיחות טלפון מובילות ללשון הרע. רק דברים שצריך. מינימום של שיחה בטלה. ממש, ועל אחת כמה וכמה בתוך בית כנסת. על אחת כמה וכמה. אוי ואבוי בתוך בית כנסת. זה אבון מאוד גדול לדבר בייחוד שקוראים בתורה או שמתפללים. כל המחשבות צריכות להיות מרוכזות בקדוש ברוך הוא. לא אחד בשני, אלא רק בקדוש ברוך הוא. ואז דרך המחשבה לקדוש ברוך הוא לזכות את כל עם ישראל. ממש, כאילו זאת צריכה להיות... זה מאוד קשה להגיע לכאלה דרגות. אבל זה המטרה, בן אדם בא לעבוד על עצמו בעולם הזה. הוא בא בשביל לעשות את העבודה הזאת. זאת עבודה רוחנית. עבודה גשמית היא מאוד קלה. העבודה גשמית תומכים ועובדים וחוזרים הביתה נגמר. אבל עבודה רוחנית היא עבודה סביב השעון והיא מאוד קשה. היא מלווה בהרבה קשיים. למה? כי יצר הרע לא רוצה שאנחנו נעשה אותה. הוא רוצה שאנחנו נהיה חיילים שלו. הוא לא נותן לנו חיים קלים. עכשיו תגידו לי, למה קריאה של כל התהילים מאלף עתה שהיו כנגד שנותיו של יעקב אבינו, מדוע הם בעצם קודשים את כל, תראו כמה זה יפה. תקשיבו טוב, זה חשוב. אני אתן לכם מהפרדס את זה. תראו, למה הם קודשים? איפה זה? תסתכלו, נשים יקרות. יעקב, אתם יודעים שאברהם עבד את הקדוש ברוך הוא משורש החסד. אתם יודעים שיש 10 ספירות. אז אברהם אבינו עבד את הקדוש ברוך הוא במידת החסד. תסתכלו, אברהם עבד במידת החסד. כולו חסד, כולו הכנסת אורחים. עד כדי כך חסד שאמר לו הקדוש ברוך הוא, שאמר לו הקדוש ברוך הוא שישמע לי אשתו כל אשר תאמר לך שרה תעשה. כל מה שהיא תגיד לך, כשהיא רצתה להוציא את הגר ואת ישמעאל והוא לא הסכים ועוד כעס על זה. כולו היה חסד, הוא לא יכל לראות משהו לא בסדר. הוא בשבילו הכל חסד, מוותר על הכל. נשים יקרות, הוא עבד הקדוש ברוך הוא מנת החסד. יצחק, יצחק נקרא פחד יצחק. פחד יצחק זה דינים, הכל דין. יצחק כולו דין. אבל יעקב אבינו זה פה, זה התפארת. תדעו לכם, יעקב זה מידת התפארת. תפארת זאת מידה שמורכבת גם מאברהם וגם מיצחק, גם חסד וגם דין. זאת אומרת, יש ברחמים ויש בדינים. נשים יקרות, על יעקב אבינו מה כתוב? איש טעם יושב אוהלים. השואל המדרש, איזה אוהלים? בין איזה אוהלים הוא יושב? תראו איזה יופי. בעצם, מה מרכיבים האבות? איזה אות הם מרכיבים? תסתכלו. נשים יקרות, תראו. אנחנו מסתכלים. אז אנחנו רואים, אברהם, יעקב אבינו יושב בין אוהלים. אז אני לוקחת את האות ו, זה הבן פה. טוב, זה הוו. נסור את האות פעם. הנה הוו. זה יעקב אבינו. יעקב. אז הוא יושב בין אוהלים, בין איזה אוהל? הנה היוד כאן, בין האוהל של אברהם, שזה אוהל של חסד מצד ימין, נכון? לבין האוהל של יצחק, שזה אוהל של דין. תסתכלו, שזה צד שמאל. איזה עוד קיבלנו? זה מרכיב את האות. תסתכלו, איזה עוד זאת? יוד, יוד ועבב. א', אתם רואים? ככה כותב סופר סתם את האות. יוד, יוד ועבב, זה ביחד, זה 26. ביחד זה יוד קי וב קי, שם השם מלא, תסתכלו. זאת אומרת, יעקב איש תם יושב אוהלים, בין האוהל של חסד של אברהם, לבין האוהל מצד שמאל, תראו שני היהודים, של יצחק, תראו כמה זה יפה. איש תם יושב אוהלים, בדיוק, יושב בדיוק בין שניהם. למה? כי יעקב אבינו היחיד שיכל בעצם למלא, לקטש, לקטוש את הדינים ולהפוך אותם לחסדים. הוא היחיד, למה? כי אלו את שתי המידות בתוכו. אתם זוכרים, עשיו רצה לגבור, ויעקבני זה פעמיים הוא אומר. זאת אומרת, פעמיים הוא ניצח אותי. למה הוא התכוון? על פי הפרדס הוא התכוון, רגע, אני לא יכול לגבור עליו. כי תסתכלו, אברהם אבינו, היה לו אברהם שני ילדים, נכון? אני, תסתכלו כאן, אני אעשה שני חיצים ככה. לאברהם היו שני בנים, נכון? היה לו יצחק, והיה לו ישמעאל. בסדר? עכשיו, יצחק היה דין. דין דקדושה, אני יכולה למחוק, נכון? שאתם אחרת לא תבינו. יצחק היה לו דין דקדושה, דקדושה, וישמעאל היה לו חסד דקדושה. דין דקדושה.
כן, לא, לא דקדושה, סליחה. חסד דקליפה. חסד דקליפה. Purity and impurity. He had, את רואה פה, kindness of impurity, והוא היה לו judgment of purity. הרי יש משני הצדדים, יש מצד שמאל קדושה ויש מצד ימין גבורה. תסתכלו, נשים יקרות. עכשיו אנחנו מגיעות לכאן, יצחק גם היו לו שני בנים, נכון? עשיו, והיה לו את יעקב. עכשיו, מה היה לעשיו? לעשיו היה דין דקליפה, דין דקליפה. אבל ליעקב היה את שניהם, היה גם חסד וגם דין, וכל זה דקדושה. כן, כל זה, שניהם ביחד. למה? כי ממנו יצאו גם 12 השבטים, חייב היה להיות את שניהם. ואני אסביר לכם עכשיו למה. תסתכלו, מה עשה עשיו? הוא אמר, ויעקבני זה פעמיים. למה? כי הוא אמר לעצמו, רגע, אבל ליעקב, תסתכלו, ליעקב בעצם יש גם חסד וגם דין דקדושה. לי, בשביל להתגבר עליו, אין לי, אני לא שווה לו, יש לי רק דין דקליפה. אני צריך לצרף אליי את חסד דקליפה, נכון? על מנת שאני אהיה שווה לו, אני צריך בדיוק את אותם מידות. חסד דקליפה ודין דקליפה, ביחד יהיו כנגד חסד ודין דקדושה. הוא חייב להשתוות. מה הוא עשה? הוא הלך לישמעאל להתחתן עם מחלת. הבת של ישמעאל, למה? כי הוא רצה לחפש ברוחניות, שיהיה לו חסד דקליפה, שהוא יוכל להילחם ביעקב. אבל הקדוש ברוך הוא, תסתכלו, הקדוש ברוך הוא כבר ידע את זה, תסתכלו כמה זה יפה. תראו כמה זה יפה, מרגו תקשיבו. כשיעקב נולד, מה כתוב שם? ויאחוז בעקב אחיו, נכון? אז בואו נחשוב, אז לכאורה הקדוש ברוך הוא היה צריך לקרוא לו עקב, נכון? עקב, הוא היה צריך לקרוא ליעקב, אבל הוא לא, הוא הוסיף לו יוד, הקדוש ברוך הוא קרא לו בשם. הוסיף לו יוד, למה? תראו איך הכל מכוון מלמעלה, זה הפרדש של התורה, תראו כמה זה יפה. למה? כי יעקב עם היוד זה ביטול, הבית זה ביטול, קליפת, הקוף זה קליפת, עשיו ויוד זה ישמעאל. תסתכלו, אני מראה לכם סודות של התורה עכשיו. תסתכלו, למה הוא לא קרא לו עקב? כי הקדוש ברוך הוא כבר ידע שעשיו ירצה להילחם בו, הוא יחבר לעצמו את הקליפה דחסד. הוא רצה להשתוות, אז מה הוא עשה? אז הוא הלך וחיבר לעצמו את מחלת, והקדוש ברוך הוא שרואה מתחילת העולם ועד סוף העולם כבר יודע מראש. לכן קרא לו, אמר לכם, יש כוח לאותיות. לכן מראש קרב לו יעקב, זאת אומרת ביטול קליפת עשיו ישמעאל. לבטל את הקליפות האלה, תראו כמה זה יפה, מלכתחילה. זאת אומרת שכפי שקורא תהילים, שבלאו הכי, כל ה-150 היו מחולקים ל-147, זה אותם 150 שהיו פעם 147, רק שינו את החלוקה. נשים יקרות, זאת אומרת, הוא לוקח את המידה של התפארת של יעקב ועוזר לבטל את הקליפות, ממש, למה? כי זה מורכב מחסד ודין דקדושה. אז רק יעקב יכול לבטל אותם. ולמה אני אומרת, יעקב יש לו את שניהם? תסתכלו, כשהאדם הראשון, אני לא יכולה להרים את הקול, אני מצטערת. אז לשמות יש הרבה משמעויות. בטח, נשים יקרות, יש כוח לשמות. נשים יקרות, תקשיבו טוב, למה יעקב ולמה לא אברהם ולא יצחק? כשהאדם הראשון חטא, אני יכולה למחוק כאן שאני אוכל לרשום לכם? כן. כשהאדם, עוד שנייה, עוד כמה רגעים, אני חייבת, את צריכה ללכת. כשהאדם הראשון חטא, הוא חטא בעבודה זרה, הוא חטא, לא שם את העבודה, עבודה זרה, הוא חטא בגילוי עריות. מי? האדם הראשון. כן, האדם הראשון, זה האדם הראשון. כשהוא חטא, הוא חטא בעבודה זרה, בשפיכות דמים. גילוי עריות? בגילוי עריות, שלוש עבירות. כשהוא אכל מעץ הדעת. טוב ורע. נשים יקרות, אברהם אבינו תיקן עבודה זרה. אברהם אבינו תיקן, ברגע שלא שמע לקדוש ברוך הוא, הוא עבד, זה כאילו לא עבד עבודה זרה. איפה גילוי עריות? אז אני אסביר לך, שפיכות דמים, ברגע שהוא גם הביא מיטה לעולם, זה שפיכות דמים. גילוי עריות זה ברגע שהנחש חשק בה והטיל את הזומה שלו בחווה. בעקבות זה שהם אכלו. זה גילוי עריות. עכשיו תסתכלו, אברהם אבינו תיקן עבודה זרה, אבל עדיין הייתה קליפה של שפיכות דמים וגילוי עריות. לכן ממנו יצא יצחק שהיה צדיק, ויצא ישמעאל שהיה לא צדיק. כי היה קליפה עוד.
עכשיו יצחק בא ותיקן ושפכו דמים, יצחק היה מוכן להיעקד. אבל עדיין את הקליפה של גילוי הראיות, אז הוא הביא בן טוב ובן לא טוב. הביא את יעקב והביא את עשיו. אבל יעקב אבינו מיתתו הייתה שלמה, 12 צדיקים, זאת אומרת הוא תיקן את גילוי הראיות. לכן, תשימו לב, מי שקורא תהילים גם בעצם מתקן את פגם הברית, וואו. כי זה גילוי הראיות. הוא בעצם מתקן את פגם הברית דרך יעקב אבינו, מי שקורא את כל התהילים. עכשיו אני רוצה לכם עוד משהו, נשים יקרות. אומר הארי ז"ל, שהכוח של השישה שבועות האלה, כשיש שנה, כאילו שנה לא מעוברת זה שישה שבועות, כשהשנה מעוברת זה שמונה שבועות. אני יכולה לרשום פה? כן, אני כן. מסתכלו. הכוח של זה, הוא אומר, מתבטא בירמיהו פרק ג', כתוב ככה, שובו בנים שובבים. זה יש תיקון אצל נשים יקרות, שובו בנים שובבים, אומר הנביא ירמיהו, מתי לשוב? בזמן של שובבים, בזמן שקוראים שובבים. מה זה שובבים? פרשת שמות זה השין, בב זה בערה, אחר כך בו, אחר כך בשלח, אחר כך יתרו, ואחר כך משפטים. תסתכלו נשים יקרות, שישה שבועות שקוראים בהם את הפרשיות האלה, יש להם כוח חזק של תשובה. מי שקורא את הפרשיות האלה הופך להיות ממש ומזדהה מה שכתוב ולוקח את זה לליבו וחושב יורי תשובה, הוא בעצם מוריד מעליו הרבה הרבה קליפות. בכל השישה שבועות, כשיש שנה מעוברת, מוסיפים תרומה, פרשת תרומה ופרשת תצווה נשים יקרות. עוד שתי פרשיות, כשזה נשים יקרות בדרך כלל בשישה שבועות האלה, שהם עכשיו, הם מתחילות השבת, כבר התחילו מיום, ממוצאי שבת. נשים יקרות, בשישה שבועות האלה בדרך כלל יש ביום שני וחמישי, אתם תראו שיש הרבה גברים שצמים, עושים תענית מעלות השחר עד צאת הכוכבים, עושים תענית בשני הימים האלה, בדיוק בשבועות, בשישה שבועות האלה. ואתם רואים שיש מקומות שכאילו הרב של הבית כנסת עושים קבוצה, ובסוף השישה שבועות הם תוקעים גם בשופר. יש כאלה שעושים את זה, גם תוקעים בשופר בסוף השישה שבועות. בדרך כלל בשני וחמישי כשמוצאים ספר תורה ומקבלים את התענית ערב קודם, כלומר במנחה של ערב קודם הם בעצם מקבלים את התענית. בדרך כלל זה במנחה של ערב קודם מקבלים אותה, אם זוכרים, אם זוכרים את זה, אם זוכרים כאילו, אם זוכרים להגיד את זה כאילו. אז אני רוצה לומר לכם, בדרך כלל אתם תראו שצמים בשני הימים האלה, זה רק תעניות, זה מעלות השחר, אז בדרך כלל הגברים עושים את זה. אתם תתקלו בזה שגברים עושים את זה. עכשיו אני רוצה לומר לכם, איך אנחנו יודעים שבאמת, החידה שואל, איך אנחנו יודעים שבאמת הפרשיות האלה יש להם כוח לתשובה? אז אומר ככה החידה, כתוב באלה שמות, באלה שמות זה בעצם ראשי תיבות, זוכרים ששמתי לכם פה קו מתחת ואמרתי לכם אני מתייחס לזה? כן. אני יודעת שהשיעור ארוך, אני עוד מעט אסיים. ואלה שמות, בחייו, ראשי תיבות של כל אחת מהאותיות האלה זה עולה ככה, בחייו אדם ללמוד הפרשה, שניים מקרא, באחד תרגום. אומר החידה, מדוע ואלה שמות, בעצם זה נוטריקון של בחייו אדם ללמוד הפרשה, שניים מקרא ואחד תרגום, ואיך זה קשור להבאים מצרימה. כי כל מי שקורא את הפרשה וכל מי שלומד אותה, זה כאילו הוא ירד למצרים והשתלב בתוך קור הברזל של מצרים ובעצם התנקה, כי הדורות, כי בעצם מי היו בני ישראל שירדו למצרים? הם היו גלגול של דור הפלגה ודור המבול, דור המבול של נוח ודור הפלגה. דור הפלגה זה הדור שחטא בגילוי עריות וגזל, אתם זוכרים את סליחה, דור המבול, גילוי עריות וגזל, ובעצם לכן בעצם עם ישראל שהיו במצרים, פרעה אמר שכל בן, כל הבן היולד היורה השליחו, היורה תשליחו, זה בעקבות, זה מידה כנגד מידה, בעקבות זה שהם חטאו בגילוי העריות, דור המבול. דור הפלגה חטא בעבודה זרה, הבה נבנה לנו לבנים, ולכן היו צריכים לעבוד בלבנים, בטיט ולבן. אבל יתרה על כן, הם בנו לעצמם מגדל, והקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל לבנות את פתאום ורעמסס, את שני הערים הגדולות.
עם ישראל לא בנה את הפירמידות, הוא בנה את פתאום ורעמסס, את שתי הערים הגדולות, פתאום ורעמסס, איך הם נחרבו? מיהודה, פרשת ביגש, כשיהודה עמד מול יוסף, ונתן את כל צעקה, שתי הערים חרבו. אם הוא היה ממשיך, הוא היה הורס את כל מצרים. כל מצרים הייתה נהרסת. אז תארו לכם, גם היום מחפשים, עושים, אני יודעת שגם היום יש נשק, הרי לכל מבנה יש תדר. תדר, זאת אומרת, יש לו תדר שמתאים לאותו מבנה. ואם מעבירים את התדר של הכל, של אותו מבנה, המבנה קורס. מיד, בלי פצצות, בלי כלום, רק את התדר של הכל, נשים יקרות. לכן נשים יקרות, בדיוק כמו שקרה ביריחו. נשים יקרות, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה אתכם. ואת כל עם ישראל. יזכה אותנו לעשות תשובה שלמה לפני ריבונו של עולם. שבעזרת השם יגיע משיח, ציטטנו במראה ממנו אמן, שיגיע מבשר אליהו, נגיד בשבילו, בלי מרוב ונמשך דוד, אליהו נמי זכור לטוב, ולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים. אמן. יישר כוח. איזה בחרת, אני לא רואה.